זה היה לשון המייל שהגיע אליי לפני כשבוע. ביום שלישי 19 באפריל הגעתי לסיור בגוש עציון שנערך על ידי עמותת חטיבת הראל. הופתעתי והתעצבתי מאוד לראות שהסלעים שסיפרו את סיפור גוש עציון במלחמת העצמאות נעלמו מגבעת העץ. אני בת של לוחמת פלמח שהייתה קשורה בעבודות נפשה לגוש עציון. לוחמת פלמח שהייתה מגיעה בכל הזדמנות להיות במקום הזה בו חגיגה יום הולדת 20 ובו נפלה בשבי. מצער אותי מאוד לראות שאין כבוד לזכרם של אלה שלחמו בגוש. שלום תמנה עורב. שלום ליאת. ביתה של נעמי עורב, לוחמת פלמח שנפלה בשבי ב-1948. קודם כל, ספרי לנו על מה מדובר, למי שלא מכיר, מה הם הסלעים? אני לא זוכרת בדיוק באיזה שנה, וזה גם לא חשוב. היו ארבעה סלעים שהוצבו על ידי משרד הביטחון, האגף להנצחת החייל, בגבעת העץ, שזה, גבעת העץ זה, למי שלא יודע, זה המקום המרכזי המזוהה ביותר עם גוש עציון. היו שם ארבעה סלעים, על כל סלע הייתה לוחית זיכרון, ועל אחד הסלעים הייתה לוחית זיכרון של היחידות הלוחמות, עם ציון כל היחידות שלחמו שם בגוש עציון, פלמה, חיף, סטודנטים, וכמובן התושבים של ה... שגרו בגוש בארבעת היישובים שם. הלוחיות היו על הסלעים? על הסלעים. מי הניח את הסלעים האלה? שוב, כמו שאמרתי, משרד הביטחון, אגף להנצחת החייל, וזה אני יודעת מצילום שצילמה שם מישהי שהייתה באותו סיור, ושלחה לי את הצילומים, ואפשר לראות שזה משרד הביטחון, אגף להנצחת החייל. כלומר, זאת הייתה אנדרטה בעצם, זה היה בשנת 2000, אנדרטה שהוקמה כן. מארבעת הסלעים הגדולים, ואז את מגיעה לסיור הזה ב-19 באפריל, והסלעים נעלמו? אין סלעים. מה אין יש שם? יש שם קיר עם איזשהו פסיפס, שכנראה מתאר את ארבעת היישובים. יש בצד ימין, כשנמצאים, כשעומדים מול הקיר, יש לוחיות מתכת זיכרון לנפגעי פעולות איבה. בחלק המערבי של גבעת העץ, כשעומדים מצד שמאל, כשעומדים מול הקיר, יש איזשהו תבלית עם שכחה ענקית שמתארת את ה... טופוגרפיה של הגוש וארבעת היישובים וכל מה שנמצא שם וזהו ועוד איזה שני כאילו משוריינים שנמצאים שם לילדים לשחק וזהו אבל זה כמובן, פשוט בעץ לא נגעו אבל למה זה כל כך מקומם אותך? זה נשמע על פניו שפשוט עשו שם אנדרטה מסוג אחר כן אבל מחקו את זכר לוחמי תש"ח מחקו את זכר המגינים של הגוש, מחקו את זכר, את יודעת, היו לוחמים שנפלו בשבי, היו לוחמים שנהרגו בקרב, היו לוחמים גם שבאו להגנת הגוש וחזרו בחיים. אני אתן דוגמה, אבא שלי למשל היה בשרת נבי דניאל, והוא הצליח כן להחלץ ולחזור בחיים לירושלים בלי ליפול בשבי. אמא שלי הייתה באותה שערה, חזרה אחורנית עם ארבעת המשוריינים האחרונים ונפלה בשבי. הורים של חברות שלי גם היו בגוש תגברו. מחלקת הלמד ה' שכולם במיוחד בגוש אוהבים, זוכרים אותם ועושים סיורים לזכרם והכל. מחלקת הלמד ה' נמחקה שם. עכשיו מחלקת הלמד ה' לא לחמה בגוש, אבל היא באה לתגבר את הגוש ונהרגה בדרך לגוש. רגע, יש, את אומרת בעצם שלוחמי תש"ח לא נמצאים שם באנדרטה החדשה? לא, לא. אז מי לא. כן נמצא? נפגעי פעולות איבה. זהו? ואגב, זהו, כן, ואגב... נפגעי פעולות איבה בגוש של... אחרי קום המדינה? כן, לא רק אחרי קום המדינה, אחרי 67. כי ב-67, שהרי אחרי מלחמת ששת הימים, הגוש חזר להיות בשליטת מדינת ישראל, ואז היישובים חזרו, אז עכשיו קוראים זה ראש צורים ולא אין צורים. כפר עציון זה היחיד שחזר לשם המקורי שלו, ורבדים, מסעות יצחק כבר לא נמצא שם, נמחק כל זכר מהיישוב. הוא עבר נדמה לי למרכז באיזשהו מקום, אני לא זוכרת בדיוק. אבל לא, אין זכר, אין זכר, מחקו את הזכר של לוחמי פלמח, הסטודנטים, החיש, וכל מי שהגן על הגוש. ספרי לנו מילה על אימא, על נעמי עורב, על מה שהיא עשתה. טוב, זה בדיוק, את יודעת, זה בדיוק שנה לנפילתה בשבי, כי הם נפלו בשבי בגוש עציון בדיוק ביום, הם לא ידעו בכלל שהוקמה מדינת ישראל. הם, כמו שהיא סיפרה, זה כשהם,
כשלוחמי או שבויי העיר העתיקה הגיעו לאום אל ג'מל, מחנה השבויים בירדן, רק אז הם ידעו, אנשי גוש עציון שנפלו בשבי, רק אז הם ידעו שהוקמה מדינה. היא כמורה הייתה מלוות שיירות, היא הייתה חובשת קרבית, כל נפשה, אני לקחתי אותה כל הזמן, בכל הזדמנות, כל פעם כשהיה לה רע או היה לה טוב או היה לה בכלל, היא הייתה אומרת, טוב, אני הרבה זמן לא הייתי בגוש, בואי ניסע לשם. בכל הזדמנות הייתי לוקחת אותה לשם, גם לגבעת העץ וגם לכפר עציון, והיא ממש הייתה קשורה בעבותות נפש למקום הזה. אמרת לנו שממש התחלת לבכות כשראית את האסלעים. הנה, עכשיו אני מדברת איתך ואני גם ככה עוצרת בדמעות שלי. ממש ככה. תראי, אני יודעת שאת פנית, את פנית למשרד התיירות, פנית למועצת תיירות שגוש עציון, משרד התיירות ענו לך שזה באחריות משרד הביטחון. מה אומרים לך במשרד הביטחון? כי אני יודעת שפנית אליהם. נכון, שלחתי למייל, שלחתי לכל מי שיכולתי להשיג כתובות, לאגף להנצחת החייל, להזכור, יש אתר שנקרא הזכור, ששם לשונית שנקראת גלעד, ויש שם את כל האנדרטאות בארץ. דרך אגב, התמונה שמופיעה שם, זה בדיוק התמונה של האנדרטה שהייתה כפי שהיא הייתה, כפי שאני מכירה אותה. פניתי להזכור, פניתי למשפחות, משפחות והנצחה, פניתי שוב, למשרד התיירות ענו לי שזה באחריות משרד הביטחון, אבל פניתי למשרד הביטחון שלא ענו לי. למה את חושבת שזה באחריות משרד התיירות? אני לא חושבת, להפך, אני חושבת שמישהו החליט כאן איזשהו משהו שאני לא יודעת אם זה בסמכותם או לא בסמכותם. רגע, קודם כל, מה אמרו לך במועצת גוש עציון? במועצת גוש עציון ענתה לי שם מנהלת פרויקטים, שהיא אמרה, היא כתבה לי שם, אני לא זוכרת בדיוק. הנה, אני אצטט, כי שלחת לנו את זה. היא אמרה לך שהיא תעשה כל מאמץ כדי להחזיר את השלט לגבעת העץ לפני יום הזיכרון. בינתיים זה לא קורה, נכון? זה בשיחת טלפון שהייתה לי איתה, זה לא היה משהו רשמי, אני חושבת, לכן אני לא אומרת את השם שלה. ובמשרד הביטחון קיבלת תשובה? לא, שום דבר, לא משרד הביטחון, לא משרד החקלאות, וממוצא אזורית גוש עציון קיבלתי רק מהאישה, מאחת המנהלות שם. טוב, תימנה, אנחנו פנינו לגופים האלה גם השבוע, פנינו מטעם התוכנית לכל הגופים שציינת כעת, גם אנחנו לא קיבלנו שום תשובה מאז, זה מאוד מאוד תמוה, מאוד מאוד תמוה, שבעצם אומרת שאין, זה מדהים, כן. זה כואב, את יודעת מה? זה כואב, מכיוון שאני לא מבינה למי יש את המנדט להסיר, להעלים אנדרטאות, או להסיר, או להעלים לוחמים, או למחוק את זכר מלחמת העצמאות, אני לא יודעת, זאת אומרת, אם מוחקים בגוש עציון, אז אולי אפשר להסיר את כל האנדרטאות של לציון תשח. או בכלל לציון כל מיני, למשל יש של יד, לא זכר תחקום לכביש הזה, על המצור על גבעת השלושה, או לא זכר תחקום למקום הזה. אז אולי גם להסיר שם את האנדרטה, אולי להסיר עוד אנדרטאות. זאת אומרת, מה זה? אני לא מבינה למי יהיה, אני לא מבינה מי החליט על הדבר הזה, באיזה סמכות החליטו על זה, ואני לא מבינה, ועוד משרד החקלאות ומשרד התיירות, כאילו, מי אתם? מי שמכם להחליט על הדבר הזה? אבל למה את חושבת בכלל שמשרד התיירות, אני מבינה למה משרד הביטחון, אני מבינה למה מועצה אזורית, למה את בכלל חושבת שמשרד התיירות ומשרד החקלאות מעורבים בנושא הזה? יש שם, סליחה, לא אמרתי את זה, על הקיר הענק הזה, יש שם שלט שכתוב, השדרוג, אני... כל פעם כשאני כותבת את זה, אני אומרת, השדרוג במרכאות, כי לטעמי הם לא שדרגו את זה, הם שנמחו את זה. השדרוג נעשה בשיתוף ביוזמת מועצה אזורית גוש עציון, תיירות גוש עציון, משרד התיירות ומשרד החקלאות, ולכן פניתי אליהם. עכשיו, עוד תמיהה שאני מעלה... אז הנה, יש כתובת. הם לוקחים אחריות באופן רשמי, הם רק לא עונים, הם רק לא עונים לפניות, כן. בדיוק, כי אני חושבת, שוב, זה להבנתי, גם לפי התגובה של לשכת שר התיירות, אני חושבת שהם עשו את זה בלי רשות ובלי סמכות. זאת אומרת, הם פשוט, אני לא יודעת מי עשה את זה, אוקיי. אבל לטעמי זו חרפה של המועצה האזורית גוש עציון, של תושבי גוש עציון שראו את זה ובכלל לא...
לא העלו על דעתם להתקומם נגד זה. תמנה, את אומרת כאן, כן, את אומרת פה דברים מאוד מאוד חמורים, אנחנו נשמח לעקוב אחרי הדבר הזה, גם נשמח לשמוע את תגובת מועצה אזורית גוש עציון, אולי נוכל לקבל אותה אחרי צאת השבת, ואנחנו נשמח אם תעדכני אותנו בהתפתחויות, אם יהיו התפתחויות בעקבות הרעיון הזה. בהחלט אני אעשה את זה, תודה, באמת תודה. תודה רבה, אתם ראויים, בוודאי ההורים שלך, גם תושבי גוש עציון בוודאי. תודה רבה, תמנה. ולפני סיום, תמנע עורב ששוחחנו איתה קודם לכן בעניין השינויים של האנדרטה בגוש עציון, מבקשת לתקן את הדברים שאמרה, והיא אומרת, האנדרטה שדיברתי עליה בנוסף היא אנדרטת המצור על גבעת חיים, ולא כפי שאמרתי בשידור. אז הנה התיקון הזה של תמנע, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הביקורת שהיא מתחה כאן בשידור.